התחלתי את המסע עם שאלה, מה אני אמורה להרגיש? השאלה הזאת ליוותה אותי במהלך המסע. לפני שיצאתי לא ידעתי איך להגיב ואיך להתחבר לתכני שואה. אני תמיד זו שהייתי מעדיפה לא להגיע לטקסים ולא לראות את הסרטונים שמוקרנים בכיתה. היה לי קשה ולא מובן. כאבתי את כאב אבותיי, אבל פשוט לא הצלחתי להבין עד הסוף את ההרגשה. אחרי המסע, צורת החשיבה שלי השתנתה. להיות על האדמה הזו משנה משהו בך. יכולתי לעבור שנים עם אותה שאלה בלב, אבל 7 הימים האלה הצליחו לתת לי מילים לרגשות שלא הצלחתי להבין קודם. כשנסענו לשדה התעופה, אני לא חושבת שהבנו את משמעות המקום אליו אנו נוסעים. נפרדנו מההורים, עלינו לאוטובוס, שמו שירים, צחקנו וישנו עד שהגענו לשדה. אני הגעתי למסע מהרגשת מחויבות. המשפחה שלי חוותה עבודות רבות בשואה והרגשתי שאני חייבת לנסוע בשבילם. על השואה אף לא דיברו הבית, אז הפעם לא התחבר לי שהיא קרתה כל כך קרוב. כאב לי לשמוע על הסיפורים והחוויות, לראות את היומנים והתמונות, אבל הרגשתי שזה רחוק ממני. חשבתי על שמות ומספרים ולא על אנשים ספציפיים. כשהתחלנו את המסע פשוט לא הצלחתי להבין מה אני אמורה להרגיש. הרגשתי ניתוק מוחלט מהאדמה. יום יום התחושה הזאת ליוותה אותי. ניסיתי להשלים עם זה שלא אצליח להבין מה אני אמורה להרגיש במהלך המסע. עד שהגיע רגע אחד. אני זוכרת שבאחד מהמחנות אליהם הגענו. ישבנו כל הקבוצה בתוך ביתן מגורים, וארז, המדריך, סיפר לנו 3 סיפורים. אלה היו סיפורים טרגיים על התנהלות הנאצים במחנה. אחד מהסיפורים שארז סיפר היה על המשחקים האהובים על הנאצים. הנאצים נהגו ללבוש מגפיים גבוהות וקשיחות. באחד המשחקים היה מי הראשון שמצליח לשבור ליהודי את הרגל בביתות, כשהמטרה הייתה כמה שפחות ביתות. כשדמיינתי את הסיטואציה, ראיתי יהודי אלמוני, מסכן, בלי פנים, רק פרצוף מטושטש. הסיפור הזה נשאר איתי להמשך השבוע. במשך הטיול הודיעו לנו שנגיע לאושוויץ, שם נמצא ספר השמות. אז בערב התקשרתי לאבא שלי וביקשתי ממנו שיבדוק את כל השמות המדויקים של הנספים במשפחה שלנו. הוא אמר לי כמה שמות שהיו מוכרים לי מהסיפורים שסביי סיפרו לי לפני יציאה למסע, ואז החל לספר לי סיפור שלא שמעתי עד אז, על משמעות השם שלו. לאבא שלי קוראים זאב. הוא נקרא על שם בן משפחה שנספה בשואה. הוא עמד בתור לקחת תלושי מזון כשהנאצים החליטו לשחק באחד מהמשחקים האהובים עליהם. הם בעטו בזאב עם המגפיים הקשיחות שלהם, אדם רעב שרק רצה לאכול. זאב סבל מפציעות קשות שגרמו למותו. לא היה לנו הרבה מידע על בן המשפחה הזה מעבר לסיפור הקצר הזה, אבל פתאום יהודי אלמוני שסובל הפרצוף של אבי הופיע, ושם, בבית המלון בערב בשיחת הטלפון הלב שלי נעצר. הבנתי למה אני שם. כי היהודי האלמוני היה בן משפחה, היה ילד, היה אח, היה אבא, שרק רצה לחיות את חייו. כעת נצפה בסרטון שמנציח את הרגעים של המשלחת שלי, ולאחריו תעסקו במספר שאלות לדיון בנושא המשלחות.